התחתנתי עם אשתי אפרת ב-11 לשני. היה חתונה לפנים, באמת שברו אותי. הכל מתועד, רק בזכות ספייסי צלמים, שאיתם הפגישה הייתה בערך אולי 5 דקות, אבל זה מה שנקרא אהבה ממבט ראשון. לא קפה, חרטות ועניינים, דיברנו בטלפון. הדעות באותו ראש היה באותו רגע, וזהו, והחלטנו שאנחנו הולכים עליהם, מחיר, לא מחיר. ראינו קצת עבודות באינטרנט, אבל היה אחלה של אנשים, צוות מצוין, כמו האורחים. וזהו, תיעדו את החתונה כמו שרציתי, כמו שאשתי רצתה, והשגנו את מה שרצינו.